שלושה חודשים שהייתי בדילמה כל בוקר אם להתגלח או לא. עכשיו הייתי קם בבוקר, מגלה את הזקן וחושב, וואלה, נהניתי מעצם העובדה הזאת שיש לי זקן, וכשאני חושב המחשבות בראש זזות יותר מהר בגלל הזקן. לא יודע, פתאום הגעתי למסקנה שנכון מה שאומרים, שבן אדם שיש לו זקן ככה, יכול להיות שזה מעודד את המחשבות. למה אנחנו מגדלים זקן? זה סימן של יהדות, זה סימן של יהדות. אבל אין לזה סיבה? כאילו, אם כל הבנים בעולם היו או עם זקן או בלי זקן, מה היית מעדיפה? זקן או לא זקן? בלי זקן. בלי זקן. מדהים. בגלל שזה שורד. לא בגלל שזה מכוער. וכל אחד אומר לי זו הדרך שלך. אמרתי, טוב, מה אני יכול לעשות עוד עם הזקן? נעשה סרט קצר. איזה קליפ. נלך נשאל את הרבנים, את אנשי התורה והחסד מירושלים, מה הם חושבים. ונלך לשאול את בנות תל אביב מה הן חושבות על זקן, ואז נחליט, אולי נשאיר אפילו את הזקן. איך זה לא נתפסת? שחור נגד לבן. להתגלח, יגולח רע. לא להתגלח. אוקיי. יש פה פיצול במשפחה. זו. בסרט? כן. למה? מה, להתגלח או לא להתגלח? בוודאי להתגלח. מה אתה מערצה לנו אבו עלי? מה זה כאן? נראה כזה כמו הרב הזה שבבית כנסת. אוקיי. רק כמו רב. האם להוריד או האם להשאיר? להוריד. להוריד חד משמעית. אתה באופן נחרץ בעצם יוצאת כנגד הזקן שלי. כן, אני אגזור אותו עכשיו. תסתבר. אוקיי. הזקן הזה שלי בעצם ראה 3 מדינות. אני יצאתי מברצלונה והגעתי איתו לצרפת, הסתובבתי בצרפת במשך חודש וחצי, עכשיו הגעתי לארץ הקודש. זה דבר חשוב, but it's not I don't think it's a make it or break it in Judaism. I don't think it makes you more connected or less connected to God. And you put shampoo? No. I put shampoo. אני לא יודע למה אנחנו מגדלים זקן, היהודים, למה זה? זה עניין של חסד. אוקיי. לא לתוך את זה לא חסד. זה אתה יכול לקחת. זה, אבל אם אני מוריד את זה, זה מכוער. אבל אתה יודע, ההפוך של חסד זה היטלר. אז הוא רק פה אחר ככה, תחת האף ככה, ולא זה. זה חסד והוא... ההפוך של חסד זה דסק. אז הם יגידו... חושב שהזקן שלי יפה? You know this bird. Where are you from? From Eritrea. Eritrea? And you know this, the Jewish bird? I make a short movie. Do you think it's beautiful? For you, for me? No, in general. You think for a man to have this is good or not good? תגיד לי, מה את חושבת עליי עם זקן? זה יפה? תגידי כן או לא, זקן זה יפה? לא. זה לא יפה, באופן כללי. באופן כללי. ועליי, מתאים לי? באופן כללי אני אשאל אותך עכשיו שאלה תיאורטית, אוקיי? נגיד שכל הגברים בעולם היו או מגולחים לגמרי או עם זקן כמו שלי. מה היית מעדיפה? את חושבת שאם כאילו היה מצב לעשות מהפכה עולמית ולגרום לכל היהודים עם הזקן לגלח את הזקן, היית רוצה לקחת חלק במהפכה הזאת? לא. למה? ככה. אוקיי. בכל מקרה, בלי שום קשר למה שאנשים חושבים, את ההחלטה שלי כבר עשיתי. בגלל שזה שורד, לא בגלל שזה מכוער. זה מלכלך. וזה נכון, שאוכלים חומוס זה באמת מלכלך. אוקיי, אז בגדול את אומרת לא לזקן. לא לזקן. ואת תל אביבית. תל אביבית. אוקיי, תל אביב אומרת לא לזקן. מה שמשנה לי
זה שאני אוכל חומוס ואני לא אצטרך להיות פרנואיד לגבי אם חצי מהפרצוף שלי הוא מלוכלך בחומוס. סבא רבי נחמן אומר דג כשר יש לו סנפיר וכספים, הסרניב. זה מהצפון, מהדרום, לא מהדרום, מהמזרח, מערב, צפון, דרום. צפן, ובדרום חוכמה וצפון פרנסה, כאילו כסף. זה עבודה זרה כמו בבל, פסלים, זה עכשיו תגיד לי. אני שמעתי תשובות כל כך הזויות בירושלים. את האמת, זה סביר להניח שבירושלים אני אשמע תשובות הזויות. הרי הבנות בתל אביב, בסך הכל, מה הם רצו? גבר יפה, זה מה שעניין. גבר יפה. לאנשים בירושלים היה קצת יותר עומק בתשובות שלהם, אני לא יודע אם היגיון לא בטוח שהיה שם, עומק היה שם. אני החלטתי להקשיב לבנות. לא לזקן. לא לזקן. עושים קמפיין? להתגלח או לא? חד משמעית. גזר הדין נחרץ, להתגלח. אז את אומרת לא לזקן. אז את בעצם אומרת לא לזקן. אני אומרת לא לזקן על הגבר שלי. You think for a man to have this is good or not good? Say yes or no, it's good. Whatever you say is good. No. Not good. לא עזר לי אסטרולוגיה. לא עוד זקן. 3 חודשים של גידול אינטנסיבי נגמרות היום. כן, גם השפם ילך, רואה, שפם ג'ינג'י. זה לא כיף, זה לא נוח, זה לא יפה, ואני נתפס בזה חומוס. אז למה? בשביל מה? יום שחרורי קרב ובא, ליבי מלא געגועים. את הזקן אני קוצץ, עם מספריים חלודים, את פניי הקשת בזיפים סקסיים, את הלך ברחובות עם הפנים החשופים. גם את הצ'ופצ'יק, גם את הצ'ופצ'יק של הזקן, הוא בלונדיני דווקא, וואי, איזה זקן ממש טבעון. אתה עושה שאתה חופף שמפו, you put conditioner, שמפו? כמו עשה. נורמל. אותו דבר, כן. גם אני, ואז יותר כיף. תקופה של 3 חודשים נגמרה. קצת כואב לי באור. זה אני, ככה. מניו יורק, מאפגניסטן. מה את חושבת, אני צריך להתגלח? לא. להוריד את הזקן או לא להוריד אותו? מה, לא, להוריד אותו? למה? גם אני לא אוהבת זקן.